אהלן, תודה רבה שבחרתם לצפות בעוד סרטון כאן בערוץ שמוקדש לחפירות על קולנוע ולרלורים על סרטים, והיום אנחנו קצת נעשה ספורט. כי היום אנחנו נדבר על טופ 8 סרטי הספורט הגדולים והטובים ביותר של כל הזמנים. ולפני שנעשה את זה, דיסקליימר עצום וחשוב. הז'אנר הזה של סרטי ספורט הוא ז'אנר באמת כל כך רחב, הוא הולך עוד לתקופת ימי הקולנוע פחות או יותר. יש קולנוע, יש ספורט, זה שני דברים סופר פופולריים, בטח ובטח בתרבות האמריקאית, שלא לדבר על העולמית. אז מן הסתם שיש סרטים שעוסקים בספורט עוד משחר ימי הקולנוע. ועם זאת, הרבה מהסרטים שאתם תראו בטופ 8 האלה הם סרטים מודרניים, נקרא לזה, חלקם חדשים, חלקם חדשים מאוד, חלקם ישנים יותר, אבל מן הסתם לא הלכתי על כל היסטוריית ימי הקולנוע, כי מה לעשות, סרט ספורט הוא גם סרט שצריך לדבר לצופים שלו, ומה שעבד בשנות ה-30 וה-40 כנראה לא יעבוד בשום צורה על צופה מודרני. אז בבחירת טופ 8 סרטי הספורט הטובים ביותר של כל הזמנים, בקטע אובייקטיבי לחלוטין, הלכתי פה גם הרבה על הטעם האישי שלי או על היכולת שלי ליהנות ולספוג את הסרטים האלה. שוב, תודה רבה שאתם כאן. אם אתם נהנים מהתוכן שיש פה בערוץ, זה יהיה מדהים, תלחצו על הלייק לסרטון אם בא לכם, ואולי אפילו תרצו להירשם לערוץ. כמובן, בואו נדבר כאן למטה בתגובות, גם על הבחירות שאתם תראו היום, על סרטי ספורט באופן כללי, ועל מה שבא לכם שזה קשור לקולנוע, ואולי אפילו גם קצת מוזיקה אם בא לכם. כל דבר הולך כאן למטה בתגובות, בשביל זה הקמתי את כל הערוץ הזה, בשביל זה אני עושה את מה שאני עושה כאן ביוטיוב. מה זה סרט ספורט? סרט ספורט הוא obviously סרט שמדבר על ספורט, הוא מציג איזשהו ענף ספורטיבי כזו או אחר בצורה של סרט, אבל סרט ספורט טוב באמת, לדעתי, לא באמת עוסק בספורט עצמו, אלא הוא עוסק בדרך כלל, או לפחות מה שהופך את הסרטים האלה לטובים יותר מאחרים, הוא עוסק בדמויות ובדברים אחרים, כן? אבל יש לו רובד נוסף, והוא לא רק על הספורט. יש לא מעט סרטי ספורט נהדרים, באמת נהדרים, לכל ההיסטוריה של הקולנוע. אבל השמינייה הזאת הם השמינייה הטובה ביותר, כי הם מתעסקים בדברים קצת יותר עמוקים מרק הספורט או רק המאבק של הדמות וכן הלאה וכן הלאה. יש בהם משהו עמוק יותר, יש להם קטע, יש להם אולי אמירה אחרת. זו הסיבה שלדעתי סרטי הספורט האלה, השמינייה שאנחנו נדבר ונדרג היום, הם הטובים ביותר. ואני כבר אומר, שימו לב משהו מאוד מאוד מעניין שאתם תשימו לב בבחירה הזאת. יש ענף ספורט אחד סופר סופר פופולרי שלא נמצא בכלל בשמינייה הזאת, ואנחנו נדבר על זה לקראת סוף הסרטון. אז מאוד מעניין אותי מתי תשימו לב איזה ענף ספורט לא נכנס בכלל לשמינייה הזאת ולמה. וכמו שאני מדי פעם עושה בטופ 8 האלה, יש גם ציון לשבח. סרט שאני באמת אוהב, אחד הסרטים שהכי אהבתי בתור ילד, ליגה לאומית, מייג'ר ליג, קומדיית הבייסבול, אולי קומדיית הבייסבול הטובה ביותר שנעשתה אי פעם, זה כאילו נורא ספציפי, קומדיית בייסבול. ליגה לאומית עם טום ברנג'ר וצ'רלי שין וווסלי סנייפס, אגב, באחד התפקידים הראשונים והחשובים שלו, הוא באמת סרט שאני מאוד מאוד אוהב. הוא גם קומדיה ממש משעשעת, הוא סרט בייסבול שמכניס המון אקשן לענף הספורט האמריקאי, שהוא כל כך אמריקאי שזה פשוט מדהים, כאילו בייסבול לא באמת תפס באף מדינה כמו שהוא תפס בארצות הברית. ואני גם חייב להודות שאני עד היום לא מבין בייסבול. אני מצטער, אני לא מצליח להבין את החוקים של המשחק הזה. הוא כאילו מאוד פשוט בבסיס שלו, אבל כל כך הרבה סיבוכים וחוקים יש למשחק הזה, ואני לא מצליח להבין אותו עד הסוף. ומייג'ר ליג, כל פעם שאני רואה אותו, מכניס אותי לתוך בייסבול, ואני כאילו הכי במתח והכי בלחץ, למרות שחצי מהזמן אני לא מבין מה החוקים ומה הופך את זה לכל כך מותח. ורק על זה אני חושב שהוא סרט ספורט נהדר. הסיבה שהוא לא נכנס לטופ 8 של כל הזמנים, היא כי הוא בגדול די ממחזר המון דברים מסרט אחר, שכן נמצא בטופ 8 הזה, וכסרט הוא פשוט בסדר, הוא מאוד קלישאתי, הוא מאוד ברור, הוא גם לא כתוב מי יודע מה טוב, אני חייב להודות. ככל שאני צופה בו כשאני מתבגר, וזה סרט שאני רואה כל כמה שנים באמת בשביל הפן, זה לא באמת סרט טוב אובייקטיבית. אז לכן הוא לא נכנס לקאונטדאון הזה,
אבל הוא כן ציון לשבח, כי לא רק אני, הרבה אמריקאים חושבים שהוא סרט הבייסבול האולטימטיבי. אבל הוא לא אחד מהסרטי ספורט הטובים ביותר, כי שוב, כמו שאמרתי, סרט ספורט הוא סרט שלא מדבר רק על הענף, הוא מדבר על עוד דברים. וחמושים במידע הזה, בואו ניכנס למקום 8 של כל הזמנים, יום ראשון הגדול, Any Given Sunday, מ-1998 או 1999, של אוליבר סטון. קודם כל, הנה הוט טייק ראשון. אני חושב שזה הסרט הכי אוליבר סטון שיש. יותר מ-JFK, יותר מפלטון. אם מישהו רוצה לדעת מה זה אוליבר סטון, מה זה הקולנוע שלו, זה זה. וזו הסיבה הראשונה למה הוא נכנס לקאונטדאון הזה. כי הוא באמת המייצג המוחלט ביותר של במאי חשוב. אפשר להתווכח על האיכויות שלו, אבל אין ספק שאוליבר סטון הוא בראי ההיסטוריה הוא במאי חשוב. Any Given Sunday הוא היצירה השלמה ביותר שלו. מעבר לזה, הוא גם סרט באמת אחלה על פוטבול. פוטבול אגב זה ענף ספורט מאוד ברור, מאוד כאילו, שוב, יש לו מיליון תתי חוקים, אבל בגדול החוקים הבסיסיים שלו מאוד מאוד ברורים. תגיעו מפה לשם. די ברור. Any Given Sunday לא מסבך את הנרטיב הספורטיבי יותר מדי, הוא יוצא מנקודת הנחה שכולנו מבינים מה זה פוטבול ומה צריך לעשות בפוטבול, אז הוא משתמש בפוטבול בשביל לדבר על דברים אחרים. והוא מדבר בעיקר על אובססיה וקפיטליזם ואיך שהוא הורס את הנפש האנושית מצד אחד. מצד שני הוא גם קצת מעריץ את המערכת הזאת, אז הוא גם מבקר אותה וגם מעריץ אותה, בדיוק כמו הדמות הראשית שמגלם אל פצ'ינו. בהופעה קצת, כמו שאומרים באנגלית, unhinged, הוא קצת מופרע מדי, אבל זה עובד, כי הסגנון הקולנועי של אוליבר סטון תמיד היה סגנון מאוד גדול, מאוד צעקני, ובסרט הזה הכל מתחבר לו. גם הפרפורמנס של אל פצ'ינו ושל כל הדמויות שמסביב, גם הסיפורים האישיים של הדמויות, כולל דניס קווייד, קמרון דיאז וג'יימי פוקס, כל הסיפורים איכשהו משתלבים היטב בתוך המארג הצעקני והמאוד in your face הזה. הסגנון הקולנועי של אוליבר סטון מגיע פה באמת למיצוי לדעתי מוחלט, עם העריכה המשוגעת והקאטים המהירים והצילום הבאמת באמת מרשים. זה סרט מאוד גרנדיוזי, מאוד גדול, מאוד שוב צעקני, וסרט שמרגיש של קוק למרות שהוא לא מדבר על זה, אבל זה חלק מהעניין שלו. זה סרט שאמור להיות מאוד in your face, מאוד אגרסיבי, בדיוק כמו הספורט שהוא מדבר עליו, והוא עושה את זה בשביל שוב לבקר ולהעריץ את התרבות כמו שהדמות עושה, ובעצם לשאול שאלות על החברה האמריקאית והסגידה שלה לספורט הזה, ובאופן כללי לספורט, לגיבורים, למיתוסים, לפרסום, לכסף, לכוח. סרט מאוד מאוד מעניין, ובעיניי גם סרט מאוד מהנה, שזה הרבה יותר ממה שאני יכול להגיד על לא מעט מהסרטים של אוליבר סטון. אז כסרט ספורט הוא סרט פנטסטי בעיניי, והוא מקום 8 של כל הזמנים שלי בקטע אובייקטיבי לגמרי. הסרט השביעי, סרט הספורט השביעי, הטוב ביותר של כל הזמנים, הוא אולי שוב הוט טייק מעניין, כי יש לא מעט אנשים שיגידו שמעריצה צמודה, בולדורהם של רון שלטון, הוא אולי אחד, הוא צריך להיות הרבה יותר גבוה בקאונטדאון הזה, בסדר? ואני לא יכול להתווכח איתכם, אבל אני כן יכול להגיד לכל מי שחושב את זה, שמעריצה צמודה הוא באמת סרט פנטסטי, ותכף נדבר על למה, אבל זה סרט ארוך מדי. הוא תמיד היה ארוך מדי, וככל שאני צופה בו פעם אחרי פעם, וזה סרט שראיתי איזה 3-4 פעמים, הוא תמיד מרגיש לי ארוך מדי, ויש מקומות שהוא, זה לא שהוא לא מפוקס, כי זה מלכתחיל הסרט שהוא פסיפס של כמה דמויות, כי הוא רוצה לדבר על משהו עמוק יותר, אבל זה סרט שמתישהו באמצע לדעמי קצת הולך לאיבוד, ומלכתחילה הפתיחה שלו היא פתיחה קצת בעייתית לפחות עבורי. זה לא אומר שמעריצה צמודה הוא לא סרט פנטסטי. למי שלא יודע, מעריצה צמודה, שזה תרגום כאילו מוזר, אבל בעצם מאוד הגיוני, כי לך תתרגם לעברית את בול דורהם, שמלכתחילה הוא לא נכון, כי למי שלא יודע, הדורהם בולז היא גם שם הקבוצה שעליה מדבר הסרט, אבל היא גם סוג של מותג בעולם הבייסבול האמריקאי. ומאיזושהי סיבה רון שלטון הפך את זה, במקום כאילו דורהם בולז לבול דורהם, ואין לזה הרבה היגיון, עד היום האינטרנט לא מצליח להבין למה קראו לסרט הזה כמו שקראו לו ככה. אז מעריצה צמודה הוא בעצם תרגום די נכון של הסרט, שלא לדבר, שעל זה בעצם מדבר הסרט, כאילו הגיבורה של הסרט
היא סוזן סרנדון, שזה מה שהיא עושה. היא מה שבעולם הבייסבול מכנים אני, וגם קוראים לה אני. היא סוג של מעריצה מקצועית של שחקני בייסבול מהליגה המינורית, המיינר ליג, בארצות הברית. אני יודע שזה נשמע כמו סינית להרבה מכם, אבל תאמינו לי, קראתי על זה לא מעט. יש כאלה נשים, או לפחות היו, בתקופתו. אז סוזן סרנדון מגלמת כזאת, והיא שמה עיניה על שחקן צעיר ומבטיח בשם טים רובינס, שאולי יקבל את השוט הגדול שלו לעבור לליגה הלאומית, למייג'ור ליג, ולקבוצה שלהם, ולתוך כל הסיטואציה הזאת נכנס קווין קוסטנר, שהוא ליהוק קצת מוזר, כי הוא מאוד צעיר ביחס לדמות שהוא אמור לגלם פה. אז קווין קוסטנר נכנס לתוך הזוגיות הזאת, וזה נהיה מעין משולש רומנטי. הדמות של קווין קוסטנר הוא קאצ'ר, מי שהוא סוג של המאמן על המגרש, והוא קיבל פעם אחת את הצ'אנס שלו בליגה הגדולה, ומעולם לא הצליח לתפוס אותה בשתי ידיים, והוא איש ממורמר ששבור מהחיים, והוא עובר בין קבוצות של המיינור ליגס, כל פעם הוא מחליף קבוצה, בשביל המשכורת הבאה. זו העלילה בגדול של הסרט, משולש רומנטי בין שלוש דמויות, כל אחת עם הסיפור האישי והדי מעניין שלה, והסרט הזה קודם כל עובד כי רון שלטון בעצמו היה שחקן מיינור ליגס של בייסבול, אז הוא לגמרי מכיר את העולם הזה ואת הדמויות האלה, הוא חווה אותן, הוא חי אותן על בשרו, והוא העביר את כל החוויות שלו לתסריט באמת באמת מעניין. Granted, כן, אני חייב להודות, היום הסרט הזה בחיים לא היה עובר ברמת הרגישות החברתית שלו, ולו רק על הדמות של סוזן סרנדון ועל הדרך שבה היא וקווין קוסטר מתחילים את מערכת היחסים שלהם. היום זה בחיים לא היה עובר. אבל באמצע ה-80s בארצות הברית, שאנחנו מדברים מלכתחילה על דמויות מהשוליים של החברה, זה לחלוטין לגיטימי, ולא רק שזה עובר, זה גם הרגיש כל כך ריאליסטי והקהל הכיר את זה, עד שהסרט הזה הפך להיות הצלחה פנומנלית והפכה את רון שלטון בין לילה לבמאי מאוד מבוקש. הוא הלך ועשה גם את גברים לבנים אינם יכולים, שהוא סרט ספורט פנטסטי, שספוילר עצום, לא נכנס לטופ 8 הזה, אני יודע, אני מתנצל, אני חושב שהוא פשוט לא מספיק, הוא לא עומד בסטנדרט של הסרטים האחרים בטופ 8 הזה, אבל רון שלטון הפך להיות מעין המומחה לסרטי ספורט בהוליווד, הוא עשה עוד סרט הפעם על גולף עם קווין קוסטנר בהמשך הקריירה, שהוא לא משהו, ועם השנים הקריירה שלו קצת הלכה למקומות לא ברורים, אני חושב שהוא לגמרי יכול להיות במאי הרבה יותר גדול ממה שהוא היה באמת, ולנצח הוא ייזכר בתור הבמאי של מעריצה צמודה, שכמו כל סרט ספורט שמחבר את עצמו, הוא לא על בייסבול. שוב, הוא כמובן שהוא על בייסבול, כי הוא מדבר על קריירת בייסבול ושחקני בייסבול ועולם הבייסבול, ואם אתה לא מבין בייסבול בכלל, יהיה לך קשה קצת ללכת להתמצא בסרט. אני מודה שלי, בפעמים הראשונות, לא הבנתי מי נגד מי ומה קורה פה. אבל בפעם השנייה שראיתי את הסרט, ראיתי אותו עבור מה שהוא. הוא סרט על דמויות שמחפשות מי הן, מה הם רוצים להיות. טים רובינס זה מאוד ברור, הוא מגלם פה שחקן צעיר ושחצן וטיפש וזה וזה, הוא צריך להתבגר, בסדר. קווין קוסטנר, גם הדמות שלו כאילו ברורה, הוא ההסבין השבור מהחיים שמחפש טעם לחיים שלו. סוזן סרנדון היא הדמות הבאמת מעניינת פה, כי היא דמות מאוד אניגמטית, אז כל הסרט מנסה להבין מה מניע אותה, למה היא עושה את מה שהיא עושה. וככל שהסרט מתקדם, אתה לגמרי מבין ומתחיל לראות איך הסרט מתחבר, ואיך שלושת הדמויות האלה משלימות אחד את השנייה, ואיך כל הסרט הזה הוא בעצם פסיפס אנושי מאוד מאוד יפה של אנשים שהם בשוליים, של ה-B-level אנשים. וזה סרט מאוד אנושי ומאוד, באמת, מאוד מאוד יפה. ואני שוב אומר, יש לסרט הזה לא מעט בעיות קולנועיות אובייקטיביות. ההתחלה שלו קצת קלנקי בעיניי, באמצע יש לו כמה דקות שהסרט הולך לאיבוד, ואני גם, תסלחו לי, אני חושב שהסוף שלו טיפה לטיפה לנמרח. ושום דבר מהבעיות האלה בעצם לא מפריע לי בכל פעם שאני רואה את הסרט, כי אני נכנס לדמויות. עם כמה שהליוק של קווין קוסטנר, ואני חולה על קווין קוסטנר, כן, שלא יהיה טעויות, אני מת עליו. אבל הליוק שלו לא הכי נכון לסרט, עדיין זה מצליח לעבוד עליי כל פעם מחדש, ואני חושב שזה מה שהופך את מעריצה צמודה לסרט כל כך טוב. אז אמרתי קודם שמעריצה צמודה היה בעצם סרט הפריצה של רון שלטון, וזה אכן ככה, זה בעצם הסרט הגדול הראשון שלו כבמאי ותסריטאי, ויש בסרט הזה משהו שמייחד את העבודה של רון שלטון, לפחות ייחד אותה בתקופתו, שהוא חזר עליו תכלס בהצלחה רק פעם אחת, שזה בגברים לבנים אינם יכולים.
וזה עיצוב הדמויות והדיאלוגים המאוד מאוד יוצאי דופן שלו. במעריצה צמודה זה עובד הרבה יותר טוב מבגברים לבנים אינם יכולים, בגלל זה הסרט הזה נכנס לרנקינג והסרט ההוא לא. יש פה משולש אהבה של שלוש דמויות, טים רובינס, סוזן סרנדון וקווין קוסטנר, והן דמויות יוצאות דופן ומקוריות וכמו כל מה שאמרנו קודם. הדיאלוגים שהם מדברים, הדמויות האלה מדברות בסרט ורון שטון כתב, הם דיאלוגים באמת ברמה אחרת לגמרי. זה ברמה כל כך גבוהה וכל כך מקורית ויוצא דופן, שזה מזכיר את קומדיות הסקרובל של שנות ה-30 וה-40. מה שכמובן גרם לכל מבקרי הקולנוע מיד להרים גבה ולהסתכל על הסרט הזה באופן אחר. וזה אכן מה שמאוד מייחד את הסרט הזה. אז עם כל הבעיות שיש למעריצה צמודה, קצב, אורך, לפעמים בעיות טונליות, בסוף זה באמת הדיאלוגים המבריקים האלה, היוצאי דופן האלה, דיאלוגים כל כך מקוריים, כל כך יפים, בתוך דמויות שמעוצבות כקלישאות שצריך לשבור אותם כל הזמן, שבעצם הפכו עם הזמן לקלישאות משל עצמן. יופי יופי של תסריט, וזה לדעתי הסיבה למה הסרט הזה עובד באמת עד היום, למרות כל הבעיות, וכמובן למה הוא קנה את המעמד שלו גם בעיניי. הוא כאילו נחשב קומדיה, הוא לא קורא המצחוק בכלל, הוא סרט שמעלה חיוך מדי פעם, הוא סוג של דרמדי, הוא דרמה קומית, והוא, שוב, הוא לא סרט בייסבול טיפוסי, הכל שם עובד למרות שיש לו בעיות, ולכן הוא רק מקום 7 בקאונטדאון הזה של טופ 8 סרטי ספורט של כל הזמנים, ואם אתם זוכרים אמרתי שליגה לאומית לוקח יותר מדי השראה מסרט אחר, אז זה ממעריצה צמודה. מעריצה צמודה יצא ב-87 אם אני זוכר נכון, ליגה לאומית גנב לחלוטין את כל הדמות הגיבור שלו, הדמות של טום ברנג'ר בליגה לאומית הוא פשוט העתק של הדמות של קווין קוסטנר במעריצה צמודה, וזו אחת הבעיות הגדולות של ליגה לאומית, הוא פשוט גנב את זה באופן מאוד מאוד מובהק ולקח לסרט שלו. יופי של סרט מעריצה צמודה, עם כל הבעיות, אני עדיין ממליץ עליו בחום. המקום השישי בטופ 8 סרטי ספורט של כל הזמנים הוא סרט שאף אחד, באמת אף אחד לא מדבר עליו בהקשר של הקריירה של ענק הקולנוע, שנקרא ג'ון יוסטון. האיש הרי ביים את הנץ ממלטה, המלכה האפריקאית, הכבוד של פריצי, האוצר מסיירה מדרה, אחד הבמאים הגדולים והחשובים ביותר של הוליווד הקלאסית, ואבא של אנג'ליקה, הבאד גאי בצ'יינטאון, כאילו ג'ון יוסטון. ועם זאת יש לו סרט שנקרא Fat City מ-1972, עיר השומנים או עיר שמנה, או איך שלא תרצו לתרגם את זה. האמת היא, אני לא יודע אפילו איך תרגמו את זה בעברית בשנות ה-70. סרט שפשוט אף אחד לא מדבר עליו, בעיניי לא רק שזה אחד הסרטים היפים והאנושיים ביותר שלו, ולהגיד אנושי על סרט של ג'ון יוסטון זה כבר משהו, כי הוא היה במאי גרנדיוזי ובמאי של ספקטקל מצד אחד ובמאי של ז'אנרים ואנושיות קטנה ושברירית, זה לאו דווקא מה שמאפיין את הסרטים שלו. ופאט סיטי הוא פשוט סרט מרסק לבבות לדעתי, הוא סרט נהדר. קודם כל בוא נציין, זה אחד התפקידים הגדולים הראשונים של ג'ף ברידג'ס, בתפקיד מאוד מעניין, מולו סטייסי קיץ', אחד משחקני האופי הגדולים והמעניינים ביותר של ה-70s בעיניי, שחקן שמעולם לא היה צריך להיות כוכב קולנוע או שחקן מוביל, ואיכשהו ב-70s, שהם העשור הכי טוב של הקולנוע האמריקאי והכי חתרני והכי ריאליסטי, ב-70s סטייסי קיץ' הופך להיות מעין שחקן ראשי, שחקן מוביל, Fat City הוא סרט על עולם האיגרוף, ומי שמכיר את עולם סרטי הספורט יודע שאיגרוף זה משהו שחוזר על עצמו כל הזמן. כי איגרוף מתקשר בצורה מאוד ברורה לחלום האמריקאי של לטפס במעלה הדרגות, וזה ספורט מאוד יחידני, זה לא קבוצה, זה בן אדם אחד שצריך להוכיח את עצמו כנגד כל הסיכויים, ולחטוף את כל המכות האפשריות פיזית ומטאפורית, וזה מאוד מתקשר כמובן לנצרות ולמהלך של ישו עם הויה דולורוזה, ולכפר על החטאים שלך וההלקאה העצמית וכל סאבטקט נוצרי שתרצו להכניס לאגרוף, הכל נכון והכל הולך. אז Fat City קודם כל הוא כזה, הוא סרט שלגמרי משחק על התמות האלה, אבל הוא מדבר על has-beens, והוא מדבר על אנשים שבורים ואנשים שלא הצליחו, אנשים שהחיים הקרו אותם one too many times. ופאט סיטי הוא פשוט סרט נהדר בעיניי, הוא סרט שמדבר על הצד האפור, הצד השני של ההצלחה, קצת בעולמות של מעריצה צמודה ובעולמות של סרט אחר שנדבר עליו,
אבל פאט סיטי עושה את זה בצורה כל כך מעניינת וכל כך גם מפתיעה, ומכיוון שג'ון יוסטון הוא במאי, באמת במאי ענק, הוא עושה פה משהו שסרטים אחרים לא עושים, והוא ניגש לזה בדרך שבמאים אחרים לא ניגשים ולא יכלו אפילו לגשת אליה. פאט סיטי הוא סרט מאוד underrated שאנשים לא מדברים עליו מספיק, ולדעתי אחד מסרטי הספורט הטובים ביותר, כי עוד פעם, הוא לא מדבר על האגרוף, הוא מדבר על האנשים ועל מה האגרוף, איך זה משתקף בתוך הנפש השבורה שלהם. סרט נהדר וגם מאוד מייצג את ה-70s בקולנוע האמריקאי, ושוב, מכיוון שזה מגיע מבמאי כמו ג'ון יוסטון, שהוא הכי לא הטייפקאסט של במאי 70s, זה הופך את הסרט לאפילו יותר מעניין ויותר באיזשהו מקום, שוב, לא אחד לאחד, אבל יש בסרט הזה גם אלמנטים אוטוביוגרפיים מאוד מעניינים בתוך הסאבטקסט, כי ג'ון יוסטון כאמור הוא מאסטר קולנועי ובמאי עצום, הוא הכי רחוק שאפשר בדמויות האלה, ועם זאת כשרואים את הסרט הכי מרגישים את האישיות שלו ואת הדרך שלו להגיד דברים על עצמו דרך הדמויות האלה. מאוד מאוד מעניין, וכסרט ספורט בעיניי לא רק שהוא פנטסטי, הוא מקום שישי בכל הזמנים של סרטי הספורט בקטע אובייקטיבי לחלוטין, כי המקום החמישי הוא כמובן אחד מסרטי הילדות הגדולים ביותר שלי, וגם אחד מסרטי ה-80s הגדולים ביותר שנוצרו אי פעם, ובאופן מפתיע אחד מלהיטי הנוסטלגיה הגדולים ביותר של השנים האחרונות, קארטה קיד. היום הצעירים מכירים את קוברה קאי, סדרת ההמשך, הלהיט, הממתק הנוסטלגי, שהתחיל ביוטיוב כסדרה נהדרת של שתי עונות, עבר לנטפליקס לסדרה שמסרבת להיגמר, ואני מתחיל לסנוא אותה מעונה לעונה, סתם, לא לסנוא אותה, אבל אין ספק שקוברה קאי הייתה צריכה להיגמר כבר, אבל נטפליקס, אבל כל הדבר הזה מבוסס על קארטה קיד, הלהיט ההיסטרי מ-1984 של הבמאי של רוקי, ג'ון ג'יי אבלזיאן, שהלך ועשה רוקי, אבל עם ילד בתיכון ב-LA. קארטה קיד הוא באמת אחד מסרטי הספורט הנהדרים ביותר שיש, כי קודם כל כי הוא מתייחס לקארטה בדיוק כמו שהוא מתייחס לאגרוף, למרות ש... אין באמת, כאילו, איכשהו עולם התחרויות של הקארטה הפך להיות כאילו קצת דומה לזה וממוסחר מדי, אבל עזבו, נשים את זה שנייה בצד. אבלזיאן לוקח את המאפיינים של עולם האגרוף ושם אותם בעולם הקארטה, ואת הבן אדם אחד צריך להתגבר על המכשולים ולחטוף את המכות, המילוליות והמטאפוריות וזה וזה וזה. אותו מהלך רק בעולם של אומנויות לחימה. אבל הסרט הוא לא סרט אומנויות לחימה, והסרט לא מתייחס לקארטה כאל ההגשמה העצמית של הנפש והרוח, כמו שאולי סרט מהמזרח הרחוק היה עושה. הוא עושה את זה בתור סיפור התבגרות של ילד מפילדלפיה או מאיפשהו בחוף המזרחי, הכי כאילו איטלקי של השכונה, שצריך למצוא את עצמו בעולם, כפי שאת אוהב ווטר, בעולם של לוס אנג'לס וניון ו-80s, תלמיד חדש, במקום חדש, עם חברים חדשים, יש פה סיפור אהבה, וסיפור התבגרות, בקיצור, סרט התבגרות לכל היה ודבר, שמשתמש בתבנית הספורטיבית בשביל לספר את המהלך ההתבגרות של הילד. להיט, אחלה, להיט נהדר עם שיר נושא 80s נהדר והכל עובד בקארטה קיד ואיזה כיף. עשו גם סיקוול, עשו גם חלק שלישי שהוא פחות טוב אבל הוא עדיין בסדר גמור, וטרילוגת קארטה קיד המקורית היא באמת סרטי ילדות שלי. אני אפילו, באמת, וידוי אמיתי, אני מת על הסרט השני, תכף רגע נדבר גם על זה. עשו חלק רביעי עם הילרי סוואנק, מזעזע ומתחת לכל ביקורת. עשו רימייק עם ג'קי צ'אן, מיותר לחלוטין בעיניי, ועכשיו סדרת הטלוויזיה, ואין ספק שמקומו של דניאל לרוסו ומיסטר מיאגי בתרבות הפופ הוא מקום עצום וחשוב, ורק על זה הוא היה צריך להיכנס לקאונטדאון הזה, כי וואקס און וואקס אוף והביתת הגור וכל הדברים האלה הפכו להיות פשוט חלק מתרבות הפופ הבלתי ניתנת לערעור. יש לי פה למעלה, אפילו למעלה יש לי פה תמונה של קארטה קיד באיזושהי צורה, כי זה פשוט חלק מהז'רגון התרבותי שלנו, ושוב, סדרת ההמשך, קוברה קאי, הפכה את כל הדבר הזה גם לרלוונטי עבור ילדים וצעירים בני זמננו. חלק מכם שצופים בערוץ לתקופה אפילו יודעים שיש לי פה איזה חולצת קוברה קאי שמדי פעם אני לובש, כי מה לעשות שאני חולה על קארטה קיד, לפחות השלישייה הראשונה. וזה לא הסיבה למה קארטה קיד הוא סרט ספורט כל כך כל כך טוב. הסיבה היא כי זה סרט התבגרות, סבבה? אבל זה בעצם סרט על אבא ובן, על ילד שמחפש אבא מטאפורי ואבא שאיבד את הבן שלו ומחפש
להעניק את האהבה שלו למישהו אחר. זה סרט של שני אנשים שבורים ובודדים שמחפשים חום ואהבה שהעולם מסביב לא יכול להעניק להם. וזה הלב האמיתי של קארטה קיד הראשון וגם השני. הם סרטים על אבא ובן. ואני חושב שזו גם אחת הסיבות למה הסרטים האלה עובדים עד היום. וזו הסיבה למה הסרט השלישי עבד פחות טוב, כי הם כבר בשלישי הם לא אבא ובן, הם שני חברים טובים. והרביעי זה שכפול לא מספיק טוב בשום צורה, במקום אבא ובן זה אבא ובת, אבל האיש הזה כבר הרוויח את הבן שתמיד הוא רצה, הוא כבר הרוויח את הצאצא שלו בשלישייה המקורית, אז הרביעי פשוט מלכתחיל לא יכול היה לעבוד. הסרט הראשון והסרט השני הם סרטים על אבא ובן, ואם בסרט הראשון זה דניאל ומיסטר מיאגי, בסרט השני זה מיסטר מיאגי ואבא שלו. איך אני אוהב את הסרטים האלה. הסרט השני יש שם איזה סצנה שמפרקת אותי בדמעות כל פעם שאני רואה אותה. בסרט הראשון כל פעם שאני צופה בו אני מתפרק מדמעות בסוף. אני חושב שזה סרט פנטסטי מעבר לכל הקלישאות שהסרט הזה עזר לבסס ומעבר להצלחה ולהשפעה התרבותית העצומה שלו. אני פשוט חושב שקארטה קיד הראשון הוא סרט התבגרות מושלם. אחד הדברים הכי יפים בקארטה קיד הראשון וגם קצת בשני אבל בעיקר בראשון זה בעצם הדמויות הראשיות, דניאל ומיסטר מיאגי, שזה משהו שאפשר לשים לב גם בסרט הגדול השני של ג'ון ג'יי אבלדזן, שזה רוקי. מדובר פה בבמאי הרי שעשה יותר סרטים בינוניים ומטה, שלא לומר לא טובים, מאשר סרטים טובים. אבל השניים הגדולים ביותר שלו זה רוקי וקארטה קיד, ורק אלה קנו את המעמד שלו לנצח. אז כמו ברוקי הראשון שיש בו דמויות אנושיות וסרוטות ופגומות וזה הופך את הסרט לריאליסטי וקל להזדהות, כך גם בקארטה קיד. דניאל ומיסטר מיאגי הם שני אנשים אמיתיים, בשר ודם. דניאל לרוסו הוא טינג'ר טיפוסי. הוא חצי מהזמן מתנהג כמו אסהול, כי זה מה שטינג'רים אמורים לעשות. ועם זאת אי אפשר שלא להזדהות איתו, כי הוא fish out of water, כי הוא מגיע לסביבה חדשה והוא לא מבין אותה, הוא מנסה להתנהל שם כמו שהוא אולי היה רגיל בבית שלו, וזה הופך אותו לדמות פגומה שקל מאוד להזדהות איתה. מהצד השני, המנטור שלו, האבא החלופי שלו, מיסטר מיאגי, הוא דמות פגומה ברמה שאנחנו צריכים כמו בצל להוריד עוד שכבה, הסרט נותן לנו לקלף עוד שכבה ועוד שכבה ממנו, ואנחנו מגלים שיש לו סוד אפל וסוד כואב והיסטוריה מאוד מאוד עצובה שגורמת לו להיות בן אדם פגום ושבור. אנחנו מגלים את זה אגב לדעתי בסצנה הכי יפה בסרט, היא לא הסצנה שהכי מרגשת אותי באופן אישי, אבל היא הסצנה לדעתי הכי יפה בסרט, שזה כשמיסטר מיאגי משתכר, ואז אנחנו בעצם מבינים שהייתה לו אישה והיה לו ילד, והוא איבד אותם במחנה שבויים במהלך מלחמת העולם השנייה. זה רגע מאוד מאוד דרמטי ומאוד יפה, שאגב האולפנים רצו לחתוך מהסרט, אבל זה לב הסרט, וגם הבמאי וגם פאט מוריטה שגילם את מיסטר מיאגי התעקשו לא לחתוך את הסצנה הזאת, כי היא באמת הלב האמיתי של הסרט. והעובדה הזאת שקארטה קיד, למרות שהוא סרט ספורט שלגמרי מחכה את רוקי והולך לפי כל הנוסחאות והוא מאוד מאוד 80s וצ'יזי וזה וזה וזה, הוא בעצם סרט מאוד מאוד אנושי והוא נותן את הזמן לנו כצופים לחוות עם הדמויות את מה שהן עוברות. מה שהופך אותו לסרט ממש ממש טוב ועל זמני. עובדה, קוברה קאי. אין ספק שהוא טיפה לאיטי מדי עבור צופים צעירים, אבל אני חושב שנניח מי שהיום רואה את קוברה קאי ואז הולך לראות את קארטה קיד, הוא כבר צופה שבוי. ומי שמתחיל מקארטה קיד, אם הסרט תפס אותו בדקות הראשונות, ולדעתי הוא לגמרי תופס, אז הקצב האיטי לא יפריע לו. אני חושב שקארטה קיד הראשון הוא סרט התבגרות מושלם, והוא מקום 5 ברשימת טופ סרטי הספורט הטובים ביותר של כל הזמנים. סרט הספורט הרביעי הטוב ביותר של כל הזמנים הוא סרט שנתפס כאחד מסרטי הכדורסל הטובים ביותר שנעשו אי פעם, והוא בכלל, כאמור, בכלל לא סרט על כדורסל, הוא סרט על משהו אחר לגמרי. וזה אגב גם המקום לציין, הטופ 8 האלה הם רק סרטים עלילתיים. יש לא מעט סרטים דוקומנטריים פנטסטיים על ספורט, כמו לדוגמה Hoop Dreams, אחד מהדוקו, נקודה, דוקו, הטובים ביותר שראיתי בימי חיי, אבל אנחנו מדברים רק על קולנוע עלילתי, כמו שבדרך כלל אנחנו עושים בערוץ הזה. אז הסרט ימים של תהילה מ-1986 בכיכובו של ג'ין אקמן וגם דניס הופר, הוא מקום רביעי בטופ 8 סרטי ספורט של כל הזמנים, והוא
הכל חוץ מסרט כדורסל. את ימים של תהילה ביים במאי בשם דייוויד אנספה, שאף פעם לא הפך להיות איזשהו במאי חשוב או מוביל בשום צורה, ולנצח הוא ייזכר כבמאי של ימים של תהילה. שזה מה שמדהים בסרט הזה, שהוא מרגיש מאוד אוטוביוגרפי של כולם. שני הגברים שמובילים את העלילה בסרט הזה, ג'ין הקמן ודניס הופר, הם סוג של שיקוף של מי שהם היו במציאות. has-beens מחוקים לחלוטין, שרק צריכים איזה משהו אחד קטן שיחזיר אותם לימים של התהילה שלהם. ג'ין הקמן הוא מאמן כדורסל תיכונים, שפשוט התרסקה לו הקריירה, והנחמה האחרונה שלו, המקום האחרון שיכול להציל לו את הקריירה, זאת הקבוצה הלבנה והחסרת כישרון וסיכוי הזאת בבית השכי של אמריקה, שאליה הוא מגיע. דניס הופר, שמגלם את אבא של אחד השחקנים, הוא שטיין, שבור, שאין לו שום סיכוי לשום דבר טוב בחיים שלו, והוא תולה את כל התקוות וכל הרצון שלו לעשות משהו עם עצמו, בבן שלו דרך הקבוצה הכושלת הזאת. שני האנשים האלה זה די מה שהסרט הזה היה עבורם. ב-80's דניס הופר היה שחקן שאף אחד לא רוצה לגעת בו בחצי הראשון עקב בעיות סמים ואלכוהול, והסרט הזה סוג של החזיר אותו לקדמת הבמה באיזשהו מקום. ג'ין הקמן הוא שחקן אופי פנומנלי משנות ה-70, שרצף של בחירות לא טובות בתחילת ה-80's, פלוס האופי הבלתי מתפשר שלו, הובילו אותו למעין שפל מאוד גדול בקריירה שלו בחצי הראשון של ה-80's, וימים של תהילה החזיר אותו למעלה ובגדול. ובנוסף לכל, זה סרט פשוט מרתק. שוב, זה לא סרט על כדורסל, והדרמז הכי גדול להבין את זה, זה סרט על קבוצה חסרת סיכוי לחלוטין. באמת, ברור שבתוך הז'אנר שזה עובד, הסרט יעקוב אחרי ההצלחה המינורית שלהם לכדי איזשהו הישג ספורטיבי, כי הסרט הזה צריך איזושהי מסגרת נרטיבית שקהל המיינסטרים יכול להתחבר אליה, אז סיפור ההצלחה של לקחת קבוצה של אנשים שאין להם שום סיכוי להצליח במשהו ולבנות אותם לכדי קבוצה. זה המסגרת הנרטיבית לא רק של הסרט הזה, אלא של רוב סרטי הספורט הברורים מאליו. אבל הסרט הזה מציע יותר מזה, זה רק הבסיס הנרטיבי שעליו זה נשען. הסרט הזה מדבר על דמויות באמת שבורות, שההצלחה הכי קטנה עם הקבוצה הזאת תיתן להם נחמה לחיים שלהם. עכשיו זה לא משהו חדש, היו לא מעט סרטים שעשו את זה וימשיכו לעשות את זה במרוצת השנים. הסרט הזה עושה את זה בצורה כל כך כנה וכל כך יפה וכל כך לא שגרתית בכל אספקט, גם בחירה של הקבוצה והלוקיישן שבה הסרט הזה מתרחש, גם בבחירה של הדמויות והאפיון שלהם, בבחירה של לקחת דמויות לבנות, כלומר לעשות פה איזשהו מהפך ולבוא ולהגיד של הקבוצה הלבנה הזאת בספורט שבדרך כלל מי שמצליח בו זה אפרו-אמריקאים, זה גם מהלך מאוד מעניין, וזה מהלך שמחבר את כאילו הקהל הלא צפוי, נקרא לזה בקלישאה, קהל הבייסבול והפוטבול, מחבר אותם לעולם הכדורסל וגורם להם להבין איך גם לאנשים חסרי סיכוי בענף מסוים יש איזשהו סיכוי להצליח אם הם רק ילמדו לעבוד ביחד וימצאו את האנושיות ואת החמלה שלהם. סרט מאוד מאוד אנושי ומרגש, ולא סתם הוא הפך להיות מעין הבסיס או הנוסחה של סרטי הכדורסל שבאו אחריו. ויש לא מעט סרטי כדורסל שבאו אחרי הסרט הזה, ולדעתי אף אחד מהם לא עושה את זה כמו ימים של תהילה, כי רוב סרטי הכדורסל בדרך כלל, גם אם הם מתעסקים בלבנים או באנדרדוגים וזה וזה וזה, הם בדרך כלל מאוד נאמנים לפורמט ולנוסחה, ו Fish out of water זה בדרך כלל המאמן, מגיע לקבוצה, חסרת סיכוי, בונה אותם, מלמד אותם ערכים. ראינו מיליון כאלה, נמשיך לראות מיליון כאלה, ואני באופן אישי מת עליהם, אני גם מאוד אוהב כדורסל, אז אני מת על זה ותמיד זה עובד עליי. ימים של תהילה, על ההתחלה כבר שובר את הנוסחה הזאת, וזה אחד הראשונים שהשתמשו בנוסחה הזאת, אז הוא לוקח נוסחה מאוד ברורה, ואומר, אני לא אלך לפי המתבקש, אני אעשה את זה בדרך אחרת. וזה עובד, וזה מרתק, וזה סרט פנטסטי. המקום השלישי בטופ 8 סרטי הספורט הגדולים ביותר בהיסטוריה הוא כמובן איך אפשר שלא השור הזוהם. והוא רק מקום שלישי. יצירת המופת העצומה, באמת עצומה של מרטין סקורסזה, אולי הסרט הכי טוב שנעשה אי פעם על מה זה להיות גבר שבור.
מה עוד אני יכול להגיד על השור הזוהם, חברים וחברות? קודם כל דיברתי על השור הזוהם בתוך טופ 8 מרטין סקורסזה, הנה הלינק ממש כאן. מי שלא ראה השור הזוהם, אני לא מבין למה אתם מחכים, זה סרט מדהים. אולי, אולי התפקיד הכי טוב של רוברט דנירו, אני לא יודע, אולי יום אחד נעשה טופ 8 רוברט דנירו וננסה לענות גם על השאלה הזאת, אבל אחד התפקידים הטובים ביותר אי פעם, באמת, תצוגת משחק מושלמת של דנירו וג'ו פשי והקאטי מוריארטי בעבודת בימוי פנומנלית של סקורסזה עם צילום מדהים וסופר אקספרסיבי של מייקל צ'אפמן, סרט מדהים השור הזוהם, כל מילה אחרת שאני אגיד, כל מילה מיותרת, באמת סרט מדהים. ושוב, זה סרט אגרוף שמשתמש בכל מה שאגרוף מציע לעולם התוכן, הלקאה עצמית ואביה דולורוזה וכל מה שדיברנו עליו קודם, אבל עושה את זה בדרך שאף אחד אחר לא עשה לפניו, וכולם מנסים לחכות מאז, ואף אחד לא מצליח לעשות את זה כמו שסקורסזה עשה את זה בדרכו המושלמת והייחודית שרק הוא יכול לעשות. ושוב, אולי הסרט הכי טוב שנעשה אי פעם על מה זה להיות גבר שבור. וואו, איזה סרט מדהים. אז אני לא אכביר במילים, כל מי שלא ראה השור הזוהם, אני לא מבין למה אתם מחכים. אם ראיתם, אתם ברור לכם למה זה בטופ 8 הזה. אתם בטח כועסים למה זה רק מקום 3. הסיבה היא שהוא רק מקום שלישי זה כי המקום השני הוא, והנה ההוט טייק האמיתי הגדול של הסרטון הזה. המקום השני הוא רוקי. ואני יודע שכשדיברתי על רוקי בסרטון כאן, על רוקי בלבוע, שהוא אחד מסרטי המאייה האהובים עליי ביותר בכל הזמנים, אמרתי שאולי ייתכן ורוקי אחד הוא סרט הספורט הטוב ביותר שנעשה אי פעם. אבל אמרתי אולי, כי אחרי שעשיתי את הפרק על רוקי והתחלתי לחשוב על זה יותר לעומק, ושהתחלתי להכין את רשימת הטופ 8, הגעתי למסקנה שרוקי הראשון הוא רק מקום שני בטופ 8 סרטי הספורט הטובים ביותר של כל הזמנים. תקשיבו, גם על רוקי דיברתי מלא כאן בערוץ, גם בסרטון שדיברתי עליו קודם על רוקי בלבוע, וגם עשיתי רנקין של סרטי רוקי. הרנקין הזה נמצא כאן, אז אני לא אכביר במילים על רוקי עצמו, אני רק אגיד ששוב, השור הזוהם ורוקי הולכים על אותם מקומות אגרוף כביטוי להצלחה האינדיבידואלית, רק שרוקי עושה את זה בדרך ייחודית לחלוטין וסופר אוטוביוגרפית לסטלון ולמיליוני אמריקאים ומיליארדי אנשים ברחבי העולם. ווואלה, עזבו, אתם לא תשכנעו אותי לעולם למה רוקי הוא סרט פחות ממושלם. אני מודע לכל הבעיות שלו, חולה על רוקי, בוכה ברוקי, כמוני כולם, רוקי סרט מדהים. בואו נסכים על זה שהוא צריך להיות בטופ 8 הזה, ולדעת הרבה מכם הוא צריך להיות המקום הראשון. ועם זאת, כשאני מסתכל על זה בצורה אובייקטיבית, הוא לא סרט הספורט הגדול ביותר שנעשה אי פעם. יש סרט אחר. אוף, אתם הולכים להתעצבן עליי, אבל מצד שני, מי מכם שראה אי פעם בימי חייו, או שאוהב את הסרט הזה כמו שאני אוהב אותו, שדה החלומות, חברים וחברות, בעיניי הוא סרט הספורט הטוב ביותר שנעשה אי פעם. Field of Dreams, עם קווין קוסטנר, שוב קווין קוסטנר, ושוב בייסבול, של הבמאי המאוד מפוספס, פיל אלדן רובינסון. רגע, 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 לפני שנתחיל ונדבר על שדה החלומות ולמה אני חושב שזה סרט הספורט הטוב ביותר שנעשה אי פעם, בואו קודם כל נוציא את הפיל הגדול מהחדר. שמתם לב שאין אף סרט כדורגל ברשימה הזאת? ויש סרטי כדורגל, יש גול והמשחק הגדול ביותר, והסרט הנוראי הזה מה-80s עם פלא ששכחתי איך קוראים לו. כדורגל זה הספורט הכי פופולרי בעולם, ועם זאת כמעט ואין סרטי כדורגל טובים שנעשו בהיסטוריה. ויש לזה כמה סיבות לדעתי. הסיבה הראשונה זה שהאמריקאים, עם כמה שכדורגל הוא ספורט סופר פופולרי בארצות הברית, ושאף אחד לא יגיד לכם אחרת, זה ספורט מאוד מאוד פופולרי בארצות הברית, הוא אף פעם לא נתפס כהספורט. לפניו יש את הבייסבול, ואת הפוטבול, ואת הכדורסל, ואפילו הוקי. וכדורגל הוא אי שם ברמת המעמד החשיבות הלאומית שלו, הוא אי שם מקום חמישי-שישי. סיבה ראשונה, מה לעשות, הקולנוע המיינסטרימי הוא הוליווד, והוליווד לא מבינה מה זה כדורגל, אז אין מספיק סרטי כדורגל טובים.
הסיבה השנייה היא שכדורגל הוא ספורט אנטי-אמריקאי. האמריקאים אוהבים ווינרים, האמריקאים אוהבים לנצח, האמריקאים יודעים, זה החלום האמריקאי, תעבוד קשה ואתה תגיע למקום הראשון ואתה תנצח, כנגד כל הסיכויים. זו הסיבה למה סרטי ספורט הם אחד הז'אנרים הפופולריים ביותר בקולנוע האמריקאי. כדורגל הוא האנטיתזה המוחלטת לזה. אין אינדיבידואל, יש קבוצה, והקבוצה היא 11 אנשים שצריכים לרוץ במשך 90 דקות כמעט בלי לעצור, ולפעמים לא מנצחים, לפעמים יש טקו, ואמריקאים פשוט לא מבינים את זה. זה לא מתחבר להם במוח, שיש מצב שלא מנצחים, ואמריקאים אוהבים גם שספורט הוא משהו שלוקח הרבה זמן, זה ממלא להם את היום, זה הופך להיות חוויה שבטית שמאחדת את כולם למגרש או סביב הטלוויזיה לכמה שעות של חברותה ולעודד כולם, כל החוויה המשפחתית והחברתית למול הקבוצה עם ההזדהות המוחלטת. בייסבול זה משחק שיכול לקחת גם 8 שעות, ופוטבול הוא משחק שיכול להיגמר ב-40 דקות, אבל הוא פאקינג איזה 4 שעות. ואפילו כדורסל נמרח ונמרח עם אין ספור טיימאוטים והפסקות פרסומות וזה וזה וזה. כדורגל הוא 90 דקות, עם מינימום הפסקות. מקסימום שעתיים או שעתיים וחצי עם יש הערכה. לא עובד לאמריקאים, זה לא מתחבר להם ברמת האידיאל. ולכן, אם תשימו לב, גם בטופ 8 וגם באופן כללי, אין מספיק סרטי כדורגל טובים. אני באופן אישי מאוד אוהב את הסרט גול, אבל אפשר בבירור, כל מי שמכיר כדורגל ואוהב כדורגל, אני מאוד אוהב כדורגל, אתם רואים שמנסים להפוך את הכדורגל בגול למשהו שהוא יותר כמו כדורסל. וזה לא עובד, זה פשוט, זה לא הספורט, לא ככה הוא בנוי, וזאת אחת הסיבות למה גול אף פעם לא הפך להיות סרט חשוב או יוצא דופן במיוחד. שדה החלומות, חברים וחברות, סרט הספורט הכי טוב בכל הזמנים. שוב, זה סרט על בייסבול, אבל זה לא סרט על בייסבול. כמו קארט הקיד, זה סרט על אבות ובנים, וזה בכלל סרט שמתחיל כאילו כמין קרוס ג'אנרים. זה סרט שמערב פנטזיה, ואפילו לפרקים פנטזיה אפלה על רוחות רפאים, ואיכשהו משלב את זה לבייסבול. וזה סרט שעל פניו לא אמור כל כך לעבוד, ויש בו המון חיבורים של עולם העל-טבעי והעולם הקסום, לתוך עולם של בייסבול. ושוב, הסרט הזה לא מדבר על בייסבול באמת, הוא מדבר על החמצות, על הדבר הכי בסיסי שכל בן אנוש מרגיש עמוק בפנים. כל אחד מאיתנו בתור בני אנוש חי עם איזושהי החמצה מסוימת, עם איזשהו משהו שאנחנו מרגישים שאם היינו עושים אחרת, אולי החיים שלנו היו הולכים לכיוון אחר, או שאם היינו בוחרים אחרת, אולי היינו מצליחים לעשות את הדבר ההוא שלא הצלחנו. ולכולנו יש חלום שאולי ויתרנו עליו במהלך החיים. לכל אחד יש את הסיפור האישי שלו. שדה החלומות מדבר בדיוק על זה, על תחושת ההחמצה. זה לא משנה מה החמצת, לכולנו יש איזשהו חרטה כזאת עמוק בלב. כמו לגיבור רייקין סלע, וכמו לסופר טרנס מן שמלווה אותו, וכמו לגיס שלו, שגם הוא בעצמו יש לו איזושהי החמצה שלא מדברים עליה, אבל היא שם בסרט. לכל אחת מהדמויות בסרט הזה, אפילו לאשתו, שהיא כאילו דמות על פני השטח, האישה של אימי מדיגן, גם לה יש בעצם עומק בסרט הזה, ואיזושהי החמצה שהיא צריכה להתייחס אליה. זה סרט שמדבר על החמצות, ועל הזדמנות שנייה שכל אחד מאיתנו רוצה וזכאי לה. והסרט הזה מחבר את התחושה הזאת לתוך החלום האמריקאי דרך המשפט המדהים If you build it, he will come, שזה משפט גם פנטסטי שנכנס לדעתי לרשימת אחד המשפטים הגדולים ביותר של הקולנוע, אבל זה גם משפט שבעצם מדבר על זה. אם תלך את האקסטרה מייל, הוא יבוא. מי זה הוא? זאת השאלה שהסרט יענה עליה במהלך הסרט, אבל זאת גם השאלה שכל אחד מאיתנו צריך לענות עליה במהלך החיים שלו. זה סרט מדהים, זה סרט שפונה לכל אחד באמת, לכל אחד ברמה הרגשית, בין אם הוא גבר, אישה, אבא, בן. אני זוכר שהסרט הזה התאהבתי בו כילד, והיום שאני רואה אותו כאב ובן אדם בן 400, אני רואה את הסרט הזה ואני מייבב, באמת שאני מייבב. זה סרט שעובד על כל אחד ברמה הרגשית. I dare you לראות את הסרט הזה ולא לבכות או לא להתרגש. ואם כן, אם זה קרה לכם, בואו נדבר כאן למטה בתגובות, אבל לי באופן אישי, הסרט הזה פשוט מזיז משהו כל פעם מחדש,
ואני חושב שהוא סרט ספורט מושלם, כי הוא כאילו מדבר על הספורט, אבל הוא בכלל לא מדבר על הספורט, הוא מדבר על דברים אחרים לגמרי, דברים שכל אחד יכול להתחבר אליהם, וזה סרט שמחבר רוחניות לגשמיות, לכדורים של בייסבול, לאבא, לסיקסטיז, למה שאתם לא רוצים. וואו, שדה החלומות, איזה סרט מדהים. אני לא אגיד יצירת מופת, כי אובייקטיבית קולנועית, וואלה, יש בסרט הזה דברים מאוד יפים, אבל אין בו משהו, אתם יודעים, היסטורי. אבל כסרט ארוז היטב בתוך הז'אנר שבו הוא עובד, לדעתי, הוא הטוב ביותר שהיה עד היום. וואו, איזה סרט פנטסטי. ובכלל התחלנו לדבר על המוזיקה המהממת שלו, ועל הצילום המאוד חסכוני, ועם זאת קסום שלו, ועל המשחק הנהדר של כל הדמויות, ועל העובדה שפיל אלדן רובינסון, מי שביים את הסרט הזה, היה צריך להיות במאי הרבה יותר גדול ממה שהוא. האיש הזה ביים את שדה החלומות, ואז ביים את סניקר, זה אחד מהסרטים הכי underrated אי פעם, שאנחנו נדבר עליו כאן בערוץ, ובימים אלה הוא זה שבעצם יצר ומפיק גם את הסדרה The Good Wife, וגם את סדרת ההמשך שלה, The Good Fight, שהן סדרות נהדרות. פיל אלדן רובינסון יכול היה, ואולי גם צריך היה, להיות במאי הרבה יותר גדול ממה שהוא כרגע באמת, ואולי באיזשהו מקום זה עוד סיבה למה הסרט הזה כל כך טוב. אולי גם עבורו הסרט הזה מדבר על תחושת ההחמצה של הקריירה שלו. אני לא יודע מי אני שידבר בשמו, אבל כל כך הרבה דברים מתחברים בסרט הזה ברמה הרגשית של הצופים, ברמה המציאותית של הקהל, ברמת... חבר'ה, שדה החלומות הוא סרט מהמם, ובעיניי סרט הספורט הכי טוב שנוצר עד היום אי פעם בכל הזמנים. בקטע אובייקטיבי לחלוטין, שהוא רק לפי דעתי אישית בלבד. אני אשמח לשמוע מה יש לך ולך להגיד כאן למטה בתגובות, ואם אתם נהנים מהתוכן הזה זה יהיה מדהים, תתנו לייק ואולי תירשמו לערוץ, אבל הכי חשוב חברים וחברות, תראו סרטים, תהיו נחמדים. תודה.